יושלם. ומתוך ראש השנה הזה אנחנו רוצים להסתכל לשנה הבאה ורק להתקדם, רק לעלות למעלה, רק לראות איך הכל יהיה הרבה יותר טוב, גם בשבילכם, גם בשבילנו, גם בשביל כל עם ישראל. ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן כוח לחיילים שלנו, ושיצליחו לנצח את האויבים, שבעזרת השם זה תלוי בכל אחד ואחד מאיתנו. Tua kita nanti ingin kan senang tu le ingin yo beri nasi te bumi ini yang sekali yang boleh kita mama ingin India pun yang le wis apa ate ingin le ilai yang kata wis isi kita keban cara dia kumsi le aku ini ciri dia kumki macam ini saya jangan le bon mana हम से यही काम होता है आमीन। שבטיכם, זקניכם ושדריכם, כל איש ישראל, יתכם ושכם, מגלך אשר דמכם. אשתו בקר מחנך, תפותה בצלח השם ימיך. בקיצור, כל עם ישראל ניצב לפני השם. מקטן ועד גדול. כלומר, האחדות, אם רוצים להתייצב בפני הקדוש ברוך הוא, צריך להתייצב באחדות. לא מתוך מחלוקת, לא מתוך ויכוחים, אלא מתוך אחדות. כולם כאיש אחד. אם רוצים לנצח, זה רק יחד. זה כבר פרסומת שכבר הרבה זמן מדברים עליה, לא תמיד זה עובד, אבל זה חייב לעבוד. כי זה